שלום, אנחנו בעמקי הרים, דברי נועם בחוכמה בין אוהבים. שאלת אותי מה זה שככה ביום רביעי של פרשת שמות אני קם כזה כבד. ותמיד קורה לי איפה שהוא בפרשת שמות, שאני מתחיל להבין מה בא עלינו. אני מתחיל לקלוט לקראת מה אנחנו הולכים, כי קל מאוד היום בפרשת מות לזעוק על העבדות ולבקש ישועה ולחפש מושיע ולזעוק זעקות גדולות ומרות, אבל אחר כך יקרה ככה בן רגע שיבוא משה ויפעיל את כל המכות בשם השם, מכות על מצרים, מכות כדי להפליא את עיני ישראל, ואז כאילו נצא לחופשי, אבל בלי להיות באמת חופשיים, רק נצא לחופשי. וכעבור 3 ימים נמצא את עצמנו, 3 מיליון איש במדבר, ולפנינו ים סוף סוער, ומאחורינו פרעו וכל צבא מצרים, ועמוד אש מפריד בינם לביני. ולצדדים זה הכי מפחיד, כי זה הלא נודע. לצדדים יש מדבר. יש מדבר יבש, מלא נחש ועקרב. ומים אין. ואז מה נעשה? ואני כבר יודע, אני מכיר את זה בעל פה, וזה מסחרר אותי כל פעם שאנחנו מגיעים הנה. כי אז כל העם ישראל קם וצועק למשה, המבלי קברים במצרים, הבאת אותנו הנה לקבור אותנו במדבר. ומשה רבינו, שהוא בא מכל הניסים שהעם קיבל רק כדי שיתחזק באמונתו ובביטחון שלו, משה רבינו לא יודע מה לעשות, אז הוא צועק אל השם, והקדוש ברוך הוא עונה לו, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. מה, חסר להם על בסיס מה להאמין ולהיות בטוחים? אם יש להם ים סוער לפניהם, אז מה אם יש להם ים סוער לפניהם? הלא ראו דם, צפרדי הכינים, הרוב, דבר, שכין, הכל ראו, הכל חוו. הם כבר יודעים שאפשר לחיות בנס. ממה כבר הם יכולים להמשיך לפחד? אבל כל העם צועק וזועק עד שמשה רבינו נאלץ לומר להם, כפי שראיתם את מצרים עד היום לא תוסיפו לראות, אדוני לכם לכם ואתם תחרישון. ותחרישון זה לא שתשתקו, זה שלא תשמעו, שתהיו כמו חרשים, שלא תבינו מה קורה סביבכם אפילו. אתם תישאו על ידי כנפי נשרים. על גבי נשרים אתם נוסעים. ממה כבר לפחד? אבל העם עומד שם, ומשה רבינו אומר להם, כנסו אל תוך הים. וכולם צועקים ומפחדים, כי רואים ים, מים, גלים. איך ניכנס לשם? ומשה רבינו מפציר בהם ואומר להם, זה כל הקטע, זה כל העניין, אתם צריכים להיכנס לים. ולדעת שיהיה טוב. היי. היי מותק שלי, רק המדרש בא להציל אותנו. רק המדרש בא להציל אותנו ולספר לנו את הסיפור של נחשון. נחשון בן עמינדב, שהוא רואה מה קורה, והוא מבין שזה לא יכול להיות ככה. מישהו צריך לעשות את זה. אז הוא קם על רגליו. סמך וויינס. לוקח חלול כרחצה שמאי צורך, זורק אותו על שפת הים ונכנס. מתחיל ללכת לאט לאט אל תוך המים. אשתו וילדיו מביטים בו. הילדים צועקים, אבא, אבא, תחזור. מים עמוקים, יש שערה. אל תסתכן. אל תטבע לנו במים. רוב עם ישראל מביט בו משתומם. מה האיש המשוגע הזה מנסה לעשות? ונחשון נחוש. נחשון הולך קדימה.
נחשון לא עוצר, נחשון לא דואג למה אומרים כל השאר שנשארו מאחוריו. המים מגיעים עד ברכיו, המים עולים ועולים עד מותניו, והוא ממשיך צעד וצעד, ללא חיפזון, בלי הרף, בלי לעצור. המים בבטן שלו, המים מכסים את בית החזה של נחשון ואת כתפיו. הוא כבר בקושי שומע את הצעקות, את הצרחות של ילדיו שנשארו על שפת הים. הוא ממשיך, הסנטר שלו במים, כל זקנו טבול בים. המים נוגעים בשפתיו, ונחשון ממשיך נחוש בדרכו. הרי הוא יודע. וכשמים מגיעים ממש לגעת בחותמו, לפתע נפרדים המים. לפתע נראית יבשה מתחת לרגליו. וכל ישראל רואים את מה שקורה ונכנסים ליבשה בתוך הים, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. ונחשון ממשיך ללכת. ועכשיו כל עם ישראל נכנס. ביושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני. אבל לא. כולם נבהלים, ככה באמת כנראה קורה. כולם נבהלים לאט לאט ופוחדים שמה הנס ייפסק לרגע. שמה מים יפלו עליהם. ותמיד יש כאלו שמתחילים ללכת אחורה ולקרוא לכולם, נו, אתם השתגעתם, מה אתם עושים בלב ים? מה לכם פה? ואז מתחילים ללכת אחורה, ואלו שחוזרים דורסים את האלו שממשיכים להתקדם, וזה בלגן חמור ונורא, ואז כולם רצים, רצים, רצים בחזרה אחורה עוד פעם. בנחשון אין כוח לצעוק, הוא הולך אחריהם, כי יודע ש... פוף, גם אם יוצאים היום מאותו מקום בו נכנסנו, מחר נעמוד עוד פעם בתיקון הזה, עד שאי פעם באמת נצליח לבצע. אי פעם נצליח באמת להיכנס לים, לחיות את הנס ולצאת. כשאנחנו חדשים, כשאנחנו בני חורין, כי האמנו, כי הביטחון היה יותר חזק מהספק ומהפחד. ומאז, כמה קשה לומר זאת, יותר מ-3,700 שנה, יותר מ-3,700 שנה, כל יום אני נחשון, כל יום אני קם, אני שומע את הצווחות של ילדיי, כשאני מתקרב אל שפת הים הסוער ונכנס ומתחיל ללכת והגלים מכסים אותי והמים עולים עד בית החזה שלי ועד הסנטר ועד השפתיים, וכשמים מגיעים עד חותמי המים נחצים, ואז יש יבשה מתחת לרגליי, וכל יום הנס הוא יותר מפואר, יותר מקושט, יותר מרשים. ואז כולם רצים אחריי אל תוך הים היבש. כל יום, יום אחר יום, כולם נכנסים למים אחריי. ואז הבהלה והספק וההשתוממות והסתימות והאטימות וחוסר ההבנה והזווית הלא נכונה לראות את הדברים, ולפתע הראשון שנבהל וצועק, והשני, וההדים להם והמשפחות שלהם, וכולם מתחילים לרוץ אחורה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואני נחשון עוד פעם יוצא בעקבותם, כי אני יודע שמחר
אני אצטרך להיכנס אל תוך המים ולהיות זכאי לכך שמים יתפצלו בזכותי איכשהו, ואז לקרוא לכולם להיכנס ולהדליק את הניאונים ולעשות זיקוקים ולתת ממתקים לילדים ולחלק סיגריות בחינם למבוגרים ולעשות מה שזה יהיה על מנת ש... על מנת שהפעם כן ימשיכו, כי בסוף עלינו לצאת מהים סוף, מאותו צד שנכנסנו בו. אנחנו רק צריכים להיות מספיק אמיצים לעשות את המסלול ולצאת ולראות את כל המיצרים טובעים בתוך הים וכל האוצרות בידינו. זה הכל, ככה זה היה מלכתחילה. בואו חברים, אני כבר לא רוצה להמשיך להיכנס למים ככה כל יום. אני רוצה שלווה ושלום. לשבת על קורסה ולקרוא ספר טוב. ולספר לנכדיי סיפור שהיה. באותו זמן בו לא היה לי מנוס מלהיות כל יום נחשון. עכשיו ש... אני כבר פטור מזה. עכשיו שעשינו גאולה. עכשיו שאנחנו בביטחון הולכים במדבר, ואולי אז הפעם כן נזכה וניכנס סוף סוף לארץ ישראל, להיות הארץ המובטחת הלא מוכרת לנו כליל, כי אם בעור הכי חיצוני שלה, אולי כבר הפעם, אולי כבר היום, חלוק הרחצה שלי כולו רטוב. אני אעזוב אותו היום, אני נכנס. אבל אנא מכם, היום אנחנו יוצאים במקום המיועד ומתחילים ללכת. ואז שמגיעים באמת ונכנסים לארץ ישראל, לא מפסיקים. ואז מותק שלי, הכבדות הזו של התחושה שעוד פעם צריכים לקרוע את הים, והם חושבים שתלוי בי, וזה לא תלוי בי. זה לא באמת קשור אליי. זה קשור לזה שכולנו יכולים לעשות. כן, זה מעשה של ביטחון שפותח את שערי הנס. ולמה לי? יהי רצון. והיום, בפרשת שמות עדיין, מתחיל להתכונן בפרשת בו, בפרשת בשלח, ואז באמת נחצה את הים, ואז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור השיר על אדוני, כי גאו גאה סוס ורוחבו רמה בים, ותצאנה מרים וכל הנשים עם התוכים, עם התופים ועם המחולות. ויהיה חגיגה גדולה, גדולה לנו. וכבר לא סרטי אימה, כי אם ישועה ואור גדול בירושלים. כי מלאה הארץ, דעה את אדוני כמים לים מכסים. תודה מותק, שהקשבתי לי עד כה. זה התיק שרציתי להוריד מעל גבי. יהי רצון שהתיק שלי, שיורד מהגב שלי, ישמש דוגמה להרבה תיקים שאין סיבה שנמשיך לסחוב לשום מקום. שלום.